pick up the phone, you know he's only calling just he's drunk. היי, אני דניאל מזרחי, בת 21, גרה בנתניה, אוהבת את החיים, אוהבת לעזור לאחרים, אוהבת אנשים בכללי. אני בת לאודליה ואחות להדס ונועם. ומה עם האבא? סבא גידל אותי. אני עוסקת כרגע בתחום המחירות. ומה התחביבים שלי? אני אוהבת מאוד לקרוא, אוהבת את המטבח, אוהבת לבשל, אוהבת להצטלם, אוהבת ליהנות מהחיים, לטייל, לנסוע. לראות מקומות יפים, כל מה שיש, נוף, טבע, ים, אני שם, זאת אני.